אנו קרובים לשישה חודשים, עם תחילת ממושך ומחלת לב. עברנו את שבעה ימי אבלוס. אבל כשאנחנו נמצאים כאן, ורואים את הכיסא הקדוש, ובזמן ראשי של רב לזר, נכנס רב ישוע ורואה איזו אבן שרב לזר יושב עליה. נושק איזו אבן ואומר, האבן הזה הוא הר סיני. והיושב עליה שני לוחי סבריס. אוהב נפשו, אנחנו רואים את הכיסא הקדוש הזה. מי שזכה לשמוע כאן את השיעורים, אז ודאי שהם מתחילים להגיע לבכי, זה רק על ידי מספה. סורו אמנו, אמנם סורו מהאימויס, עם אמו של כלל ישראל, עם כל הקדושים, עם כל התארים, עם כל המיילויס. אבל כשסורו מסתלק, יש יצחוק שהוא ממשיך את הבניין, הבית ישראל. פוסח עולו והוספתנר. מה הוא אמר? הסבתן אמר, תמורים, אם יהיו ראש על צדיק התרומור. מתאבלים על הצדיק התרומור, יפרור. נוסים לילה איסקיומים, על נסים לילה איסקיומים. נתאבל, נצטער, נספיד, נקונן, ונלמד. עכשיו חיים הלוז'נר, שהוא חזר יותר ממאה ואחת פעמים, ומישהו שאל אותו, למה כל כך הרבה? של תוירה ושל עירה שומעים. וכן היה מקור של אמונה שראו ניסים בבית המקדוש, ובית המקדוש נשרף, ואנחנו אבלים מיוחד בימים אלה. הצדיק, התלמיד חכם, הוא מאיר את העולם, הוא דמוס, הוא משפיע, הוא מקרין. ומי שלא שם לב בחיים, שישים לב. אחר כך לזכור ולדעת, ומי שלא הכיר שישמע, מה יכולים להגיע על ידי הסמודה, על ידי דוויקוס, וללמוד לשמוע, וללמוד על מנוס כלל, ללמוד וללמוד על מנוס ללמד ולעשויס. מספיקים ביודעי, ללמוד וללמד, ולשמור ולעשויס. עשו כמו שפעם, כמו שגרו פעם, ושם טוב, שם טוב, שאין מה לבקר, שיש איזה דברים של שיחס שחצר הנוגן. ומה שבהירוס כל כך בשאלות חמורות אפשר להזכיר, מה יישאר? כמות שרוצים לעקר את התויר הראשון עם הפיקורסים שמשתלטים כאן, ורוצים לעקור את התויר, רוצים שלא ילמדו תויר, אבל בשביל אנחנו נהיה חזקים,
ואנחנו לא ניכנע בשום אופן לשום פשרות, אבל עד שהם ייכנעו הרי כמה בלתי גורל עצם התוכניות שלכם, היא רצון שיתבטלו בקרוב, זכות הצדיק יאמין לכולם, לכולנו, לכל אימת תירה, שכוח התירה תצמיח הלאה ותפרח כשישנו וירבו הספסולים וילמדו מהסמודה בורו, שאילו כולם היו לומדים בהסמודה בישיבות ובכוללים לא היינו מגיעים בכלל לאהבי המינה, כמו ש60 שנה יכל להיות מנוחה והיה סדר ויכלו ללמוד ולגדול, כך זה היה ממשיך והצער לשבור את זה מצידנו, שאנחנו נעשה את חלקנו, נוסיף אסמודה, נוסיף שקידה, נוסיף תירה, לנצל את הזמן, ללמוד מהצדיקים שמנצלים את כל הזמן, ליחד לתירה ולעבודה, חיזוק באסמודה, חיזוק בלימוד הלוך ובקיום הלוך ובנוגס תמיד החכומים, וזה יהיה החיזוק הזה, גם יהיה לזכוס הצדיק שמעורר על זה, הדמוס הנפלו אחת בדור שהלך מאיתנו, יבוא לעמוס לנצח, מוחה שמלכים דימו מעל כל פונים ומאים. Thank you.